شعب اياد ثلاثة ركز كم تفوت سنين ليش ماس الياز الدوبل بل ماير بيه بشار سيشا نيشا بتاك سيه ركز كم تفوت פרשת היום, פרשת שבוע פרשת ראי, כתוב בו מצווה מיוחד, טוב, תפתח את זה, זה מצווה צדקה. כן, צדקה זה מצווה מאוד גדולה, זה נקרא בכל תמוד ירושלמי, זה נקרא מצווה סתם. כשמה ירושלמי באמת מצווה, זה נקרא הולך על מצווה צדקה. עוד כתוב במורש, במורה בבא בסר, תפיות, כתוב שם, גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה. יש עניין, גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה. מה היא לא, מה מיוחד בצדקה מכל שם מצוות? מה עניין מיוחד? מה עניין מיוחד בצדקה? אתה עושה צדקה משני, מה זה מיוחד שזה קרב את הגאולה? מה שייכות בין צדקה לגאולה? אז הביאור הזה באופן פשוט, הוא הפי מבואה בטניה ועוד מקומות בחסידות, אז מה התכלית, למה כבר רק, מה התכלית שהיהודי בעולם, מה עליו לעשות? מה העניין כל תכלית כל מצוות שהיהודי עושה בעולם? אז מבואה בטניה בחסידות, שבכל דבר בעולם יש פנימיות, יש ניצוץ של קדושה. אפילו כל דבר גשמי שיש בעולם, יש בו משהו כזאת קדושה, יש בו קצת קדושה מקדוש ברוך הוא, אבל זה ירד, זה נפל, זה עניינים גשמיים. אז כל דבר שאנחנו עושים, עניינים גשמיים, אז עושים מצווה, זה מעלה את הניצוץ לקדושה. כמו למשל, כשאדם עושה מצוות ארבעה מינים, או יש קדושה בכל כל אחד מארבעה מינים, הוא מעלה את הניצוץ של קדושה. וככה, וגם באדם עצמו, כשאדם עושה משהו, הכוח המעשה שלו, הוא מביא את הכוח המעשה שלו לקדושה. הוא מלא את עצמו לקדושה. אז ככה, בכל דבר פרטי, יש עניין פרטי. אז עניין מיוחד של צדקה, הוא שלא רק עניין פרטי, זה עניין כללי. אז כשאדם עושה מצווה צדקה, הוא מלא, הרבה יוצא משם מצוות, למה? מה זה עניין צדקה? שאדם נותן מכספו לצדקה, איך היה לו את הכסף? דרך כלל אדם עובד. בן אדם יש עובד, עובד, ועמל, והגיע, הוא נושא את עצמו לעבודה, ואחר כך הוא עובד כסף, וזה הכסף שלו. אז אם אדם נותן את הכסף לצדקה, לא רק הוא נותן את הכסף, הוא נותן את כל העבודה שלו, כל העמל שלו, הגיע שלו, שנתן לעבודה, הוא מלא את זה לקדושה. לא רק עניין הכסף הזה פרטי, כל עבודה שלו, כל הכוח שלו שנתן בעבודה, הוא מלא את הרצון לקדושה. אז עוד יותר מזה, אם אדם, אפילו אדם שלא עובד בכסף, יש לו כסף, מישהו נותן לו איזה דרך, אז הוא יכול לקנות משהו, והכסף הזה יכול לקנות משהו שאוכל לו, משהו שיכול לחייב את עצמו, הוא יכול להביא חיית לעצמו. אז כשאדם נותן כסף לצדקה, הוא מלא כללות החיים שלו לקדושה. לא רק עניין פרטי, לא רק כוח מעשה עניין ביד, לא רק כוח מעשה של הרגל, בעין, כל דבר פרטי, זה עניין כללי, שאדם מלא את כל חיותו לקדושה. אז לכן גדולה צדקה שמקרבת לגאולה, שמה זה כאן יהיה גאולה, אז יהודים היו בגלות אלפי שנים, עשו כמה מצוות, אז עלו הרבה הרבה עניין מצוות של קדושה למקור. אז אחרי כל הבדה יהיה גאולה. אז גאולה צדקה שמקרבת גאולה, שצדקה עושה העלאת הניצוצות, הרבה יוצא משם מצוות. אז זה עניין שגאולה צדקה שמקרבת גאולה, צדקה מקרב את הגאולה שמקרב הרבה יוצא ניצוצות לקדושה, יוצא משם מצוות. רק לסיים, אז אנחנו אומרים שבסיום כל הבדה של העלאת הניצוצות לקדושה, אז יבוא משיח. מה יהיה משיח? כשיבוא משיח יגלה בכל דבר גשמי שהשורש של המקום של אז רק לסיים, הרבי מלובביץ' אמר כמה פעמים שאנחנו כבר בסיום העבודה. אנחנו כבר סיימנו עבודה של העלאת הניצוץ, עבודת הבירורים, בירורי עניין גשמיים. אנחנו כבר בסוף העבודה שאנחנו, העבודה שעכשיו הוא לא רק בירור הניצוצות, הוא עכשיו עבודה הכנה לביאת המשיח. עכשיו כשאנחנו מקבלים מצוות, זה לא עניין של בירור הניצוצות, זה עניין הכנה לביאת המשיח. יהיה רצון שיהיה קרוב ממש.